מנחל שהתרחצו בו למשהו מסריח שאי אפשר להתקרב אליו. הנה, ככה זה נראה במצלמה של אורן אהרוני. אתה יודע שעד לפני 5 שנים, 8 שנים, אני חושב עוד שאני שמעתי אנשים שהיו מתרחצים. אני התרחצתי פה. הצבע השולט כאן הוא צהוב, ירקרק זרחני. מים שהגיעו ממפעלי הפוספט של חיל לא רחוק משם, וכבר 10 שנים מזהמים את הקרקע. ככה נראות הבריכות במפעלי הפוספטים בצילום מלמעלה. חומרי פסולת חלחלו במשך שנים למי התהום, וכך זה נראה כשהם נובעים במעיין הזה בנחל צין. שלום לדורית אביהר ורועי גלילי, האזרחים שהחליטו לתבוע את הטייקונים. שלום. עוד לפני שנגיע למלחמה שאתם מנהלים, עד כמה המצב באמת חמור? חמור מאוד. המצב על סף, אנחנו בקרב בלימה האחרון, לפני שנעת המדבר הכי גדולה בארץ, תמות לחלוטין. מה זה אומר? הנעה הזאת הייתה, זה קצת קשה להאמין למי שמכיר את זה היום, אבל זה הייתה בעצם חוש עצי התמרים הכי גדול שהיה בנגב. כמה עשרות דונמים של חורשות תמרים שיצרו מין סבך, מין ג'ונגל כזה באמצע המדבר. כרגע מה שנשאר זה בעצם גדמי עצים, כמה עצים בודדים שעדיין חיים, ההצלה שלהם עומדת על בלימה לגמרי ברגע האחרון, והסיכוי להציל אותם כן. תלוי כרגע באפשרות ש... תמומן תוכנית שיקום, תוכנית שיקום שהציג אותה רטג. בוא נדבר על התוכנית שיקום הזאת. אתם בעצם החלטתם לתבוע את הטייקונים, אתם דרשתם מכיל לממן את השיקום של אותם תמרים. אנחנו דורשים מהם כמה דברים. אנחנו דורשים מהם קודם כל לעצור את הזיהום. בעצם ממש עכשיו, בזמן שאנחנו מדברים, נובעים שפחים בעין צין ועין עקרבים. ועדיין ממשיכים גם להרוג את התמרים ש... מאגרי ענק של שפחים שכל הזמן נובעים בנעת המדבר ומזהמים אותה לאורך כל השנים, 40 שנה, וגם עכשיו, כשאנחנו מדברים פה באולפן. מי משלם על השיקום עכשיו? זאת אחת הנקודות הכאובות. כרגע, בעקבות ההתנהלות המשפטית, שבחלקה הגענו להסכמות מסוימות עם חיל בהחלטתו... כמה כסף מדובר? מדובר כרגע ב-2.7 מיליון שקל. זאת תוכנית שהציגה רט"ג, תוכנית שיקום כללית, שהציגה רט"ג לבית המשפט. זה תוכנית חירום. ומי נושא בתשלום של הדבר הזה? כרגע זה מה שהגום פה, שכרגע מי שמשלם את זה, זה משלם המיסים. כרגע רט"ג מהכיס שלה משלמת את זה, חיל למרות שהתחייבה בדיונים פנימיים לשלם את זה, כרגע לא משלמת. כנראה שזה קשה לה, חברה עם... 632 מיליון שקל, אם אני לא טועה, לרבע הראשון של הרבעון של 22. לגבי הדבר הזה, רציתי לשאול אתכם, איך נראית מלחמה כזאת? איך נראים דיונים כאלה מול כוחות כל כך גדולים בבית המשפט? אנחנו אזרחים, אנשים פשוטים, ואנחנו מנהלים מאבק מאוד גדול מול באמת אייקון ענקי, אבל אנחנו באים עם המון, עם אמת גדולה מאוד. אבל איך זה נראה בבית המשפט? בבית המשפט אנחנו מספרים את האמת שלנו, אנחנו מספרים מה אנחנו יודעים שהיה שם קודם, אנחנו מגיעים עם המומחים שלנו, שמספרים איך זה היה לפני הזיהום ואיך זה, איך התחיל את הזיהום בשנות ה-70 ובשנות ה-80. בדיון האחרון בבית המשפט, העורך דין של חיל אפילו לא היה לו מה לשאול אותם. זאת אומרת, הוא קיבל את התצירים שלהם כמו שהם. גם את התצירים שלנו, שלי ושל רועי, לא היה לו מה לשאול אותנו. אני רוצה לקרוא לכם את התגובה של חיל. בחיל אומרים, מדובר בתביעה פופוליסטית. כל ניסיון של הטובים לעורר מאומה, סביב נושאים שונים בתביעה, מתבררים כלא מוצדקים, בכל הנוגע לשיקום הדקלים, נדגיש כי החברה הגיעה להסכמות במשפט. תגובתכם לתגובה? אנחנו טועים איפה ההסכמות האלה, כי בפועל חלק מהתוכנית לא קורה, אנחנו לא מנביטים את היצע התמר, אנחנו, המימון היא מימון של רשות הטבע והגנים, ורשות הטבע והגנים אומרת שזה כסף ציבורי, הוא מיועד לפרויקטים אחרים ובטח לא לזה, ומי שצריך לשלם זה המזהם. אז אני לא מבינה מה הם אומרים ועל איפה זה עומד, אבל בפועל, העצים מתים ונעת המדבר גוססת. וכדאי להוסיף גם שיש פה זריעת חול בעיני הציבור, בעיני, גם בעיניכם, כשביקשתם את התגובה הזו, כי אכן היו הסכמות, אבל הם לא עומדים בהם. השאלה אם הם עומדים בהסכמות. אנחנו נמשיך לעקוב ונהיה איתכם. תודה רבה לכם, לשניכם. הם מחכים לחורף כל...